כותב רבי נחמן מברסלב, התלמיד שלו כותב את זה יותר נכון, שוב יום אחד לפני מיתתך. מה זה שוב יום אחד לפני מיתתך? לפני שאתה נפטר, תחזור בתשובה. זה אמר רבי אלעזר לתלמידים, אז תלמידים אמרו לו, הרב, איך אתם יכול לדעת מתי הוא יפטר? אמר להם, יפה מאוד. שמא ימות מרא... היום, לכן יום לפני יעשה תשובה. אולי מחר אתה מת, אז תעשה היום תשובה. ונמצא, כל החיים שלך אתה בתשובה. אתה לא יודע מתי אתה מת, נכון? אולי אם מחר אתה מת, שלום. אז תעשה להם תשובה. זה אמר רבי אלעזרא בגמרא, אבל תראו מה רבי נתן כותב, איזה עומק. אומר רבי נתן, מה זה שוב יום אחד לפני מיתתך? כלומר, שאפילו אם לא תזכה כל החיים שלך לפני שתמות, כי אם לשוב רק יום אחד בלבד, כל החיים שמונים של הבן אדם עושה רשע! אבל חזר בתשובה יום אחד, כי הם הניח תפילין, שמה איתי יום אחד, שמרת שבת בדיוק כזאת, בדיוק כזאת. יום אחד! תראו מה הוא כותב. אומר הרב, גם זה טוב מאוד ויקר מכל הון בעולם. לא יאמן. יום אחד אומר לך הרב, זה טוב מאוד ויקר מכל הון. אז מה זה שאתם באים לשיעור תורה? למה אנשים לא עומדים מול המראה ואומרים, בורא עולם, אני תודה רבה, אני גאה בעצמי, גאה בעצמי, אני עושה היום מצוות, אני מגיע לשיעור, אני עם ציצית, אני עם כיפה, אני עם חצאית, חברות שלי נמצאות מסכנות במקומות אחרים, יש אנשים היום ברחובות, לא יודע מה, מול טלוויזיה וסדרות, ואתם עוצרים את הכל ברקס, באים. למה אתה לא רוקד, אחי?